כבוד אב בית הדין, אלו חלק מהשיטות הפוגרומיות נגדי ונגד שורת המתנדבים. השנה היא 1951. זרמי מים כאלה של קשם שירדו, לא זוכר העולם וזקניו. זה חדר לבדונים, זה חדר לפחונים. היה נורא ואיום. הלכתי לגור שם כמה חודשים, במעברת תלפיות. אז אני חשתי על בשרי. אתה חוטף את כל הקור של החורף ואת כל הגיהינום של הקיץ. היהודים שבאו מבגדד והיהודים שבאו מקזבלנקה באו מתנאים טובים, והם נפלו לתוך דבר כזה. אז אנחנו אמרנו בינינו, אליקים ואנוכי, הוא היה מזכיר את הסטודנטים, אמרנו בינינו, זה בושה וחרפה. בואו נעשה אנחנו את העבודה. פקידים מאחרי השולחנות לא יעזרו, לא יוכלו לעשות את המעמסה הכבדה הזאת. אז עשינו קול קורא לסטודנטים של מפא"י, שיבואו, יקבלו טוריות ומעדירים ולחפור תעלות בכדי שהמים יוסטו מהבדונים והפחונים. מדינת ישראל הייתה אז מצב קשה. כולם. לא רק העולים, גם אנחנו. אני וחבריי כסטודנטים בקושי היה לנו מה לאכול. זאת אומרת, המצב הכלכלי היה קשה לתאר אותו במילים היום. זו הייתה עדיין תקופת הצנע. פקחים עלו לאוטובוסים לבדוק את הנוסעים אם לא הבריחו עופות או ביצים ממושבים וקיבוצים. על רקע זה קמה שורת המתנדבים. שנינו, היו שניים בראש. אני וחנן רפפורט. זה היה בהתחלה בירושלים. אליקים העצני ואנוכי שהקמנו את השורה, ארגנו אותה בהתנדבות. שורת המתנדבים, היא רצתה להגיד, הציונות לא נגמרה, היא רק עכשיו מתחילה. עכשיו היא מתחילה. אליקים העצני היה דמות מאוד בולטת, אולי הדמות הבולטת ביותר בתא הסטודנטים של מפא"י. הוא היה מנהיג, סוחף, והוא שווה את ליבי. מדינת ישראל בשנותיה הראשונות לא התנהלה על פי כללי מינהל תקין כפי שאנחנו מבינים אותם היום. במדינת ישראל הייתה בעיה של טוהר מידות. היה דיבורים שהכל הצמרת מושחתת. חנן ואני התחלקנו בינינו. אני עבדתי בעולים, עם העולים, והוא מלחמה בשחיתות. אחר כך התחלפנו. ואז התחילו הפיצוצים. הם באמת היו בחורים נחמדים. לא רק שהם היו בחורים נחמדים, הם היו בצד הנכון של המפה. אפשר לומר שדרכם הייתה סלולה. לא יודעת מה, להיות הדור הבא של המנהיגות בתנועת העבודה. הפעולה הראשונה שהם עושים, זה הם מקימים חוליות ייעול. הם לא קוראים לזה מלחמה בשחיתות, והם לא קוראים לזה טוהר מידות. הם קוראים לזה ייעול המנגנון הממשלתי. נושא השחיתות באמת לא עמד במרכז התודעה הציבורית, כמו שדרך אגב הוא גם לא עומד היום. זה היה מדינה כמו בולשביקית. טלוויזיה לא הייתה, רדיו אחר גם לא היה, רק כל ישראל. שורת המתנדבים הפכה לכתובת. היא הפכה לכתובת. ואנשים התחילו להגיע אליהם כדי לשטוח בפניהם בעיות שאו הם עצמם נחשפו אליהם, או שהם ראו אותם. גישתנו במלחמה בשחיתות הייתה, הציבור מביא לנו תלונות, ואנחנו מביאים את התלונות האלה לשלטונות. ואז, כמובן עולה השאלה, מה עושה הארגון עם זה? ראינו ברכה בעמלנו. פתחנו סניף בתל אביב, היה לנו סניף בחיפה. היינו פרסונה גרטה בכל מוסדות השלטון, בכנסת. יום אחד אנחנו באים ורוצים לראות את בן גוריון. כאן, בבנייני הסוכנות היהודית. יצחק נבון היה המזכיר של בן גוריון. אז הוא אומר, אתם לא יכולים עכשיו להיכנס, הוא עסוק נורא. אנחנו מוכרחים לראות אותו עכשיו. הוא אומר, אתם לא יכולים להיכנס. לא כן, לא כן, הקולות התגברו. יצא הזקן מהחדר הקטן שלו, ואומר לו, כן יצחק.
אבל לבחורים האלה תמיד תתן להיכנס. הוזמנו מדי פעם לבן גוריון. הוא שאל מה זה הדבר הזה עם השחיתות. ואז אמרנו לו, תראה, עכשיו בונים את הקריה, מה איפה שהכנסת ומשרדי, אז בנו את זה, וגנבו שם. אמרנו לו, בלשכת הקריה, אצלך. באו אלינו פועלים והתלוננו. אז הוא אומר, תביא אותם. וואלה, הבאנו לו 3 פועלים. לכלכו לו את הרצפה עם אדמה. וסיפרו לו. אז הוא אמר להם, לך תגיד לפועלי ישראל שלא יפחדו. והם אמרו, אנחנו מפחדים. נגיד, יפטרו אותנו. נתן להם נאום. אבל הוא היה בעד זה, הוא היה נגד שחיתות. מה זה? הוא היה הגיבור שלי. אגב, בצדק. סליחה. מפני שאם המדינה תהיה מושחתת, לא תהיה מדינה. אני חושב ככה עד היום. יום אחד הגיע למשרדי שורת המתנדבים אדם עם מידע על חבר כנסת ממפלגה דתית שמבריח לארץ שעוני יד בתוך פחיות שימורי בשר כשר. הכסף ממכירת השעונים מיועד לקופת המפלגה. הסיפור מביך ומסוכן לאותה מפלגה, אך יש עד מהימן שמוכן להיפגש בחשאי. אנחנו היינו כאן במרכז העיר באיזה בניין. במרחק של קילומטר היו קבוצה של 3 עצי אקליפטוס. אז תבואו בלילה, בשעה 1 בלילה, אחרי עץ האקליפטוס השלישי מצד שמאל, יהיה שם לוין. והוא יספר לכם. עשינו כמו פגישות של בלשים או פגישות של מרגלים. אז היינו שם אחרי העץ השלישי מצד שמאל, עמד שם לוין, חבר הכנסת המכובד, והוא שסיפר לנו. אנחנו כל כך נדהמנו, חשבנו שהעולם נפל עלינו. וידענו כבר שהוא לא ילך למשטרה להגיד. אז בן גוריון כבר עזב את השלטון כשהוא הלך לשדה בוקר, ובא משה שרת כממלא מקום. אז באנו למשה שרת, ואמרנו לו, תשמע מה שמענו אתמול בלילה. גם הוא נדהם. הרים את הטלפון, חיים כהן, הוא היה יועץ המשפטי, הוא אומר, חיים, תשמע, יושבים אצלי חנן רפפורט ואליקים העצני, אתה מוכרח לקבל אותם עכשיו. קיבל אותנו מיד, שמע את הדברים שאנחנו סיפרנו לו ואמר, זה דבר נורא ואיום. בישראל הזאת האידילית לפני הכיבוש, אם היה האיש חבר המפלגה, שפטו אותו בטריבונל מפלגתי, וזה לא הגיע אל הענישה הפלילית. פה קרה מהפך אצל היועץ המשפטי. אז הוא לקח את זה אישית באמת. אז יום אחד אני ואליקים מקבלים צלצול מחיים כהן, הוא אומר, מחר בבוקר אנחנו עושים פשיטה על המשרדים, אני מבקש שאתם תבואו עם כוחות המשטרה. אנחנו שוטרים, מה פתאום אנחנו נבוא עם כוחות המשטרה? הוא אומר, אם המשטרה תבוא ותמצא משהו שמה, אז המפלגות האלה יגידו שהמשטרה השתילה את הדברים האלה, אבל אם אתם תהיו שמה, כל המדינה מאמינה בכם, אז ידעו שאם אתם שמה לא השתילו. ובאנו באותו בוקר עם המשטרה למשרדים האלה. אבל כשהם באו, הם לא מצאו שריד וזכר לניירות האלה. מישהו סילק את כל הניירות והמשטרה חיפשה וחיפשה, ולא מצא שום דבר. ואז התחיל לחץ פוליטי, והם איימו לפוצץ את הקואליציה. אז לקחנו מהכסף המעט שהיה לנו, עשינו מודעות באותיות קידוש לבנה, ולמעלה היה כתוב ככה, נבלה נעשית במדינת ישראל. חבר כנסת אחד, היועץ המשפטי לממשלה רוצה להעמיד אותו למשפט על מעשה שחיתות, והכנסת כמו קליקה, כמו כנופיה, לא מוכנה להוריד את חסינותו של חבר הכנסת הזה. הכנסת התביישה והצביעו על הורדת חסינותו. הוא עמד למשפט. עכשיו, בעניין הזה הייתה לנו הצלחה פשוטה מאוד, חדה. יש היום בספר החוקים סעיף שעושה שיפוט פלילי פנימי לעבירה פלילית. נגמר, אנחנו הפסקנו את זה. שורת המתנדבים התחילו להיראות לממסד כמסוכנים, שילכו ללמד עברית את העולים החדשים במעברות. מה פתאום שהם התעניינו בשחיתות? כשהם התעניינו בשחיתות, הפגזים מתחילים לפעול עלינו, הממסד. במהלך התקופה הזאת, באיזשהו רגע, שורת המתנדבים מצטרפת לרשימת הגורמים החתרניים בפוטנציה, ששירותי הביטחון מחליטים לעקוב אחריהם.
בראש שני המנגנונים האלה, שירות הביטחון והמוסד לתפקידים מיוחדים, שאסור היה לפרסם את שמם, אסור היה לפרסם את ראשי התיבות, המילה ש"ב אסור היה לפרסם, עמד איש אחד, הממונה על שירותי הביטחון, וקראו לו איסר הראל. שר החוץ משה שרת כותב ביומנו: נדרשתי להתייעצות מיוחדת בספרייתו של בן גוריון. איסר הראל בישר כי העולם הזה ניגש למסע השמצה ארסי וממאיר נגד אישים במפלגה. מאחורי מסע זה עומדים מספר יריבים פוליטיים עם שורת המתנדבים באמצע. בעוד שירותי הביטחון מאזינים לשורת המתנדבים, שורת המתנדבים הייתה בקשר עם היועץ המשפטי לממשלה ועם גורמים בכירים במערכת הפוליטית. אז באותו זמן בדיוק היו במערכת הציבורית הישראלית גורמים שאמרו אלה סכנה, והיו במערכת הציבורית הישראלית אנשים שאמרו אלה הצלה. במהלך פעילותה השורה מגבשת את מטרותיה ועקרונותיה: קליטת עלייה, ייעול, מלחמה בשחיתות וטיהור האווירה החברתית, עם מפלגתיות ושיתוף כל שכבות הציבור. בעניין המלחמה בשחיתות מתגלה מחלוקת עקרונית. העצני היה מוטרד בעיקר מן הצד המוסרי, האתי, של השחיתות, של העבריינות, של הפשיעה. הוא היה מוטרד מאי הצדק של רשע וטוב לו. והמחלוקת נסבה בראש ובראשונה אם התפקיד של השורה הוא תפקיד של תנועה של אנשי מוסר, של אנשי אתיקה, של אנשי מידות טובות והגונות, או אם השורה היא תנועה פוליטית. אני מדגיש פוליטית, לא מפלגתית. כן, היו אנשים תמימים שחשבו שעל ידי חשיפת עובדות מסוימות אפשר יהיה לנהל מאבק נגד המשטר הזה, או לתקן אותו, לשפר אותו, או להחליף אותו. אני מלכתחילה לא התייחסתי באמון לדבר הזה. המחלוקת הייתה שהם אמרו, אם לדמות את זה לביצה, הם אמרו, הביצה הזאת תוליד תמיד יתושים חדשים. צריך לייבש את הביצה. היתושים זה המקרים הספציפיים של שחיתות. הביצה היא השיטה, עצם השיטה, הכלכלית, פוליטית של מדינת ישראל. בו בזמן שאני טענתי שלמרות שנכון הדבר שזאת היא השיטה, ואם אתה תדבר בצורה מופשטת, אף אחד לא יבין אותך. אתה לא תגיע לשינוי השיטה, אלא על ידי שתיצור מחלוקות ספציפיות לגבי הזה החולה. ולא יועיל לך שתדבר במילים מדעיות, לטיניות, למה העץ חולה, אתה צריך להראות לעם את הפירות הרקובים. עמוס בן גוריון היה איש של כבוד. עמוס בן גוריון היה לו ביוגרפיה מאוד יפה של מלחמה בנאצים, הוא התנדב לצבא וכו' וכו'. הוא לא היה מוכן לעבור לסדר היום על כך שההיסטוריה תדע שהוא עשה כך וכך. סגר תיק, העלים תיק, ואז הוא נכנס לזה, וכמו שקורה בהרבה מקרים כאלה, אדם שוקע בבור עמוק. ואולי עמוס בן גוריון חש שאזכורו בחוברת של שורת המתנדבים בהקשר מפוקפק נועד למעשה לפגוע באביו, ראש הממשלה הנערץ. הוא פונה אל ראשי שורת המתנדבים במכתב שמתפרסם בעיתונות. לא היה לכם אומץ לב להעליל עליי עלילה זו בדברים ברורים ופשוטים, אבל סיפרתם על קצין משטרה גבוה שהייתה לו יד בסגירת תיק כאילו שלא כדין. מדוע אין לכם אומץ לקרוא בשם אותו קצין משטרה למען יוכל לקרוא אתכם למשפט על דיבה? לימים העיד עמוס שאביו, ראש הממשלה, הוא שניסח בעבורו את המכתב. תשובת מנהיגי השורה לא מאחרת לבוא, וגם מכתבם מתפרסם בעיתונים. לכבוד, ניצב עמוס בן גוריון, סגן מפכ"ל משטרת ישראל. אנו מאשרים מחדש בכל תוקף את כל העובדות שנקבעו בחוברת סכנה אורבת מבפנים. ואם בחרנו בחוברת בדוגמתך אתה מיני רבות, הרי זה מכיוון שדוגמתך בולטת ומחרידה במיוחד. לכן חושבים אנו שמן הראוי שתתפטר מתפקידך במשטרת ישראל
ופונים אנו בזה אל הציבור לתמוך בנו בדרישתנו זאת. עם זאת, פתוחה בפניך הדרך לתובענו לדין. אנו מקווים שמשפט כזה יקבע אחת ולתמיד מהם כללי האתיקה המחייבים קצין משטרה בישראל. על החתום, הנהגת שורת המתנדבים. אז קראו לי משה דיין. שר המשטרה היה שטרית, ואמרו לנו, אם אתם ממשיכים בדרך הזאת, נרמוס אתכם. אתם בחוץ, גמרנו, אתם הופכים להיות אויבים. ואז עשינו ישיבה של הוועדה המרכזת, ואמרנו, יש לנו בעצם רק, הברירה היא, או להיענות לדבר הזה, או שהולכים למלחמה עד הסוף. ואז היה, אני עוד לא הבנתי מה המשמעות של זה, עד כמה רחוק הם מסוגלים ללכת. בן גוריון מגיע למסקנה ששורת המתנדבים הם סכנה. במהלך 56 הוא ישנה את צורת ההתבטאות שלו לגבי שורת המתנדבים מקצה לקצה. הוא יעבור לביקורת שוללת. בן גוריון קורא תגר על עצם הלגיטימציה של שורת המתנדבים, והוא מאמץ את המונח GPO, שזה ראשי תיבות של המשטרה החשאית הסובייטית. במילים אחרות, הוא צובע אותם בצבע של גורם חתרני ומסוכן ליציבות השלטון. הוא מאמץ את הנחת העבודה שאומרת שהארגון הזה הוא אויב העם. עמוס בן גוריון מתחמש בתותח משפטי כבד. עורך הדין מיכאל כספי, מבכירי עורכי הדין בישראל, שיכין את תביעת הדיבה. במקביל, השבועון העולם הזה, עיתון עצמאי ואנטי-ממסדי, תוקף בקביעות את עמוס בן גוריון ואת מפכ"ל המשטרה יחזקאל סהר. אני אינני מאמין שמה שכתוב בעיתון, לטוב או לרע, עלול להשפיע על מהלך משפט או עלול להשפיע על שופטים. אני הייתי שחקן שחמט מכור בקפה דיצה בתל אביב, ובדיצה שיחק שייקה ירקוני, ישעיהו ירקוני, שזה האיש שהיה חבר של עמוס בן גוריון, זה האיש שהכספים שהוא קיבל מהגרמנים היו נושא לחקירה הפלילית. יום אחד יצאנו מהקפה, ופתאום הוא מדבר אליי. והוא אומר לי, זה הכל היה יכול להיות אחרת. אני אמרתי לעמוס בן גוריון, חברי, לעמוס הוא אמר, אני אמרתי לו, אחרי שיצאנו מעורך דין מיכה כספי, שאמר שהוא יזכה במשפט הזה בקלות, אמרתי לו, ואני זוכר שהוא אמר לי את זה ביידיש, לוזמר פרגן אננדרה דוקטר. בוא נשאל עוד רופא. ועמוס אמר שלא צריך, אם מיכה, עורך דין כל כך גדול, אומר שזה בטוח, הניצחון בטוח בכס, לא צריך לשאול עורך דין. אחרי שהחלטנו לצאת למלחמה, כן להילחם. פנינו לציבור עורכי הדין להתנדב. 13 עורכי דין התנדבו. ביניהם תמיר. אנחנו בחרנו. הם התנדבו. בחרנו את תמיר, את תוסיה כהן ואת אפלבום. עכשיו, בלי שכר טרחה, שיהיה ברור. שכר טרחה 0. והם התנדבו. אבי מסיים את משפט קסטנר, משפט עצום ממדים, מהגדולים בהיסטוריה של מדינת ישראל. משפט שהוא ניהל אותו עם צוות מאוד קטן של עוזרים, מול מערכת מאוד גדולה, מותש, עייף, סך הכל אדם צעיר בתחילת שנות ה-30. ואז מגיעים אליו קומץ הצעירים האלה, אליקים העצני, חנן רפופורט ואחרים, ואומרים לו, תשמע, יש לנו תביעת דיבה שהגיש נגדנו לא פחות ולא יותר מאשר עמוס בן גוריון, הבן של בן גוריון. בן גוריון היה אלוהים והבן שלו היה לא רחוק משם. שמואל תמיר הוא איש אצ"ל, בזמנו היה סגן מפקד אצ"ל בירושלים. אנשי שורת המתנדבים הם מפאיניקים. הם ילכו לשמואל תמיר, שנוא המשטר, אחרי קסטנר, מה שהוא עשה למשה שרת, הוא הרי שחט את משה שרת, הוא פגע בכל מפאי. אנשי השורה פנו אליי וביקשו את הגנתי במשפט מול עמוס בן גוריון וצמרת המשטרה. היססתי. זמן רב הייתי שקוע במשפט קסטנר והייתי עייף פיזית ושבע מלחמות. ניהלתי את משפט קסטנר תקופה מושכת ללא שום תמורה, וחשבתי שהגיע הזמן לעשות משהו גם לביתי. חברים אמרו לי, בשביל מה אתה צריך את זה? מי תרחה לא תראה. גם הסיכויים להצליח במשפט היו דלים ביותר. ההוכחות מול עמוס בן גוריון היו דלות. אנשי השורה היו מנועים לחשוף את המקור שלהם שהיה עובד מדינה, ולי נכונה מערכה כבדה ביותר מול התובע מיכאל כספי, עורך דין ותיק, מנוסה, מוכשר, תקיף ביותר.
עכשיו, מה אני עושה? אם אני לוקח את תמיר, אני כאילו הופך להיות מכשיר לנגח את בן גוריון, את דוד בן גוריון. כי זו הייתה מהותו של שמואל תמיר. אבל אם לא לוקח את תמיר, עכשיו גמרנו, אפשר לסגור את החנות. רק הוא יכול את זה לעשות. אנשי השורה גם הציבו לי תנאי, שיבטיח להם שהמשפט לא ישמש במה כדי לנגח את ראש הממשלה דוד בן גוריון. גם מול אנשי השורה הופעלו לחצים כבדים לבטל את הקשר עימי. זה לא היה מאבק רק מול עמוס בן גוריון ופרקליטיו, גם לא רק מול המטה הכללי של המשטרה והמפכ"ל. שזו הייתה מלחמה על נפש העם ועל נפש המשטר. מה יהיה פה? האם זאת תהיה דמוקרטיה או שזה יהיה כמו השכנים שלנו? אם אתה נלחם, אתה נלחם. גורמים אדירי כוח התייצבו למלחמה כנגד אזרחים צעירים, מתנדבים. התמורה הכספית מעולם לא הייתה המניע שבגללו לקחתי על עצמי להיאבק בשמם של האזרחים. ראיתי את הבחורים, לבושי חקי, נעולי סנדלים, פועלים בתום לב למען האידיאליזם. הם עשו מעשים טובים. ראיתי את מאבקם למען טוהר המידות. לכן קיבלתי על עצמי את ההגנה עליהם ואת החלומות להתעשרות. דחיתי לפעם אחרת. ואז הזמינו אותנו עוד פעם, אל כל אנשי המפלגה, ואמרו, המלחמה היא טוטלית אם תיקחו את תמיר. תזרקו את תמיר, עוד נמצא דרך איך לצאת מזה. עכשיו השאלה של תמיר הפכה להיות עקרונית. והבנתי שזה משפט שאתה צריך לנהל אותו כמשפט ציבורי, פומבי. כמו שתמיר ניהל את משפט קטנר. הוא באמת היה עורך דין, אין כאלה, פיש מנו, זה לא מצוי. גם חוקר חקירות נגדיות, שלא היה שני לו. וגם ראש משפטי נהדר. וגם קצת דמגוג, קצת שחקן, והוא הפך את עולם בית המשפט לדרמה. והיה ברור שהואיל וכל הממסד נגדי מגויס. כוונתם הייתה להשתמש במשפט ככלי לרמוס אותנו. לרמוס אותנו דרך בית המשפט. אז אם לא יהיה לנו עורך דין שיהיה מסוגל להפוך את בית המשפט ואת ההליכים שיהיו, כן? בדיוק להפך, לחשוף אותם עד הסוף. זאת היא כל מלחמתנו בעצם עוברת לזירה הזאת. אז רק הוא יודע את זה. ואכן, הממסד הסיר את הכפפות. חברי שורת המתנדבים הפכו מיקירי האומה לאויבי השלטון. יד נעלמה של אנשי משטרה ואנשי שירות הביטחון החשאי פעלה נגדם. מתנדבים במעברות, קדחת. זו מחתרת נגד הממשלה. נראה לך מי הם. אליקים העצני, המנהיג הקיצוני. רפפורט, פסיכולוג מאחורי הקלעים. סימונסון, אפלבוי, פרופסור לייבוביץ', אנרכיסטים כולם. בתקופה היו פריצות למשרד, איך ידעו שפורצים למשרד? זמנים אחרים, לא היה תחכום שקיים היום, ומכשירי האזנה יוצאי דופן, אבל גם אז השב"כ ידע לעבוד, הש"ב כמו שקראו לו אז בזמנו. אבי הבחין בכל מיני אותות פריצה במשרד, ואז הוא פיזר טלק, היה מי שפיזר שם טלק באזורים מסוימים במשרד, ויום אחרי זה מצאו עקבות, נעליים, באזורים האלה. היה ברור שיש האזנות לטלפונים, הם לקחו בחשבון באיזשהו שלב שיש האזנות, אנשים הסתובבו סביב הבית, היו מעקבים מכוניות שהסתובבו גם אחרי אנשי השורה. לתמיר היה באיזשהו מקום בכרמל, פירקו לו את הברקסים, והוא כמעט נהרג בירידה. הוא כתב מכתב לזמורה, נשיא בית המשפט העליון, ואמר, אם יקרה לי משהו, תדע לך שזה מהשב"כ. הוא היה אופוזיציה של אדם אחד, וכל האמצעים היו כשרים, לא היו שום מעצורים בעניין הזה. עורך דין תמיר. קיבלו שיחות מאיימות מכל מיני גורמים. הם היו תחת מצור לכל דבר. מצור שהיום קשה להבין אותו, אבל זאת הייתה האווירה אז. היינו 4 נתבעים. אליקים העצני, רפפורט, סימונסון,
אפלבוים. העיקר שניים, אליקים העצני ואנוכי, שאנחנו הקמנו את השורה. ככה החל משפט שורת המתנדבים בבית המשפט המחוזי בתל אביב. האולם היה קטן, הוא לא יכול היה להכיל את כל האנשים שרצו להיכנס לשם. ולמה לא היה בדרך כלל מקום אלא רק לכמה עיתונאים ולמעט מאוד קהל? מפני שרוב האנשים שאכלסו את האולם הזה היו שוטרים, קציני משטרה. והמשפט של תביעת הדיבה שהגיש עמוס בן גוריון נגד שורת המתנדבים נערכה שם בפני הרכב של 3 שופטים. משפט דיבה, שכמוהו יש מעשים שבכל יום. מה פתאום מושיבים 3 שופטים בזה רצח? בראש ההרכב ישב שופט בשם צלטנר. הוא היה נשיא בית המשפט המחוזי. אדם ברוטלי, משפטן מזהיר, והוא שנא אותנו. היה קיסטר והיה השופט בשילה. והם היו, אני מוכרח להגיד, בסופו של העניין, הם היו טריבונל עממי, כמו באלבניה. אני חושב שרק אלבניה יכולה לעשות צדק עם הטריבונל הזה. אז הייתה הישיבה הראשונה, והעד התביעה הראשון היה יחזקאל סער. מפכ"ל המשטרה, מפקח כללי, שאמר, כאן מתגוננים המשטר והמשטרה. במילים אלה. המשטר והמשטרה. אמר הכל. בישיבה הראשונה של המשפט, שורה ראשונה, ישבו כל מיני אנשים מפורסמים מהצבא, קצינים גבוהים, קציני משטרה גבוהים. להראות, הנה המשטר, כל המשטר ישב שם. והכוונה הייתה להיות במה להוצאה להורג המונית של 4 האלה, כן, שהיו צריכים להיות, לדוגמה, מה קורה למי שמרים ידו על המשטר. כבוד אב בית הדין, אלו חלק מהשיטות הפוגרומיות נגדי ונגד שורת המתנדבים. מכוניות עוקבות אחריי, מאזינים לטלפון שלי, פותחים את המכתבים שלי, פורצים למשרדי. כבוד השופט אינו יודע אילו כוחות פועלים נגדנו. זו הייתה ההצגה הטובה ביותר בעיר.